נמצאים אחרי חורף שלם של עמוד מסכת קידושין, שבעצם חורף שלם עסקנו רק בחצי מההתרחשות. בחופה של היום בעצם עסקנו בנקודה בתוך ההתרחשות, שזה רק הנקודה של הרי את מקודשת לי עם הטבעת. אז יש קידושין ונישואים, בתוך כל הסיפור הכללי, רק האירוע של נתינת הקידושין, זה מה שהתעסקנו כל החורף. יש עוד עולם שלם של נישואים שיש לו מסכת אחרת, והיא מסכת כתובות. אז מה שאני ארצה בשיעור הזה זה לנסות להתבונן מה בין שני האירועים האלה שיוצרים ביחד את המערכת שנקראת נישואים, קידושין מול נישואים, לאור מה שיצא מהלימוד שלנו. מה העניין של ההבחנה הזאת, מה התוכן של ההפרדה בין קידושין לבין כתובות, מה כל שלב אמור לתת בתוך המכלול. חשוב להקדים ולומר, כשאנחנו מדברים על הפרדה הזאת של קידושין מול נישואים, זה לא חידוש של תורה, במובן הזה שהמערכת הזאת של אירוסין ואז נישואים, היא מערכת אוניברסלית גם ברוחב, זאת אומרת, היא קיימת בכל כל התרבויות, לא יודע שאני אומר כל, לא בדקתי, אבל בתרבויות מוכרות לנו, וגם אם אנחנו הולכים אחורה בזמן, היא מערכת מוכרת. זה שיש מצב ביניים, אנחנו רואים אותו אפילו בתורה כתיאור של מצב זמני, שהתורה מתארת אותו כדבר שנוהג בעולם. אז לכן עיקר השאלה פה של חידושה של תורה, זה לא עצם החידוש של קיומם של שני שלבים, אלא מה התוכן שהתורה נותנת להבחנה הזאת. את יכול להיות שהבחנה במקורה יש לה כל מיני פרשוניות שונות. למשל, לקבוע נישואים, נישואים זה אירוע גדול. אז לא אומרים, יאללה, בוא נתחתן באותו ערב כבר סוגרים את זה, אלא אולי מתכוננים לזה, יוצרים איזושהי מחויבות. שזה בדרך כלל היום לפחות מה שזה נתפס. האירוסין גם היום, מה שאנחנו קוראים אירוסין, שזה לא האירוסין של תורה, לא הקידושין, אלא האירוע של אירוסין, מה העניין שלו? שכיוון שחתונה זה דבר שדורש התכוננות, גם מצד המשפחה, גם מצד המוזמנים, אז יש איזה אירוע מראש שבו מכריזים, ביום X אנחנו הולכים להתחתן, זה נקרא אירוסין. עכשיו זה כבר סוג של התחייבות לזה שתהיה חתונה בסופו של דבר. זה אנחנו יודעים שהתורה לא מסתפקת בזה. זאת אומרת, להבחנה הזאת בין קידושין לבין נישואים, התורה נותנת תוכן הלכתי שקובע כבר את הקידושין בתור אירוע שהוא אירוע מאוד מאוד משמעותי, במובנים מסוימים יותר משמעותי מהנישואים. לכן אני מדגיש את השאלה שלי בעצם, זה לקחת את אותה מערכת אוניברסלית אנושית של אירוסין ונישואים, להגדיר אותה כקידושין ונישואין, ולתת תוכן לקידושין, ואז לשאול, אוקיי, אז האם ככה, מה עכשיו יוצא? מה זה שני השלבים האלה? מה כל אחד בהם בא לתת בתוך הרצף? אז בואו נחזור למקורות התורה. במקורות התורה אנחנו רואים דבר אחד ברור, ההבחנה הזאת היא הבחנה חשובה. במה מתבטאת החשיבות שלה? בזה שהתורה מתייחסת כבר לשלב האירוסין כשלב משמעותי מאוד מבחינה הלכתית. והוא בזה שניוף בנערה המאורסה נחשב כניוף לכל עניין. התורה אפילו מעריכה יותר בלתאר את האיסור בנערה המאורסה בפרשת כי תצא מאשר בנשואה יש וכי תהיה נערה בתולה מאורסה, ואם יבוא אליה אז שם מופיע ששניהם נהרגים, ויש כי תהיה אישה בעולת בעל, זה ממש פרשיות סמוכות שמופרדות אחת מהשנייה, ואפילו חכמים דייקו שעונש הניוף בנערה המאורסה חמור יותר, הוא בסקילה ולא בחנק. אז וזה מדויק אפילו מלשון התורה שמעריכה בתיאור של איסור של בתולה מאורסה בהשוואה לבעולת בעל, ויש בזה כדי לחזק שהתורה רואה בזה חומרה יתרה. הדבר הזה מתחדד מתוך השוואה לחוגות בנות הזמן, ששם ניתן לראות שבחמורבי, ככה שלמדנו, כך ראינו, ששם רואים שאירוסין עכשיו כהתחייבות, יש פה התחייבות כלכלית לנישואים עתידיים, אם ההתחייבות הזאת נשברה, נגיד נתנו אותה לאיש אחר, אז יש פה עניין כלכלי לענות בו. התחייבת ולא עמדת בהתחייבות, אנחנו רואים את זה גם בתורה. בסיפורים לאה ורחל, התחייבת לי למישהי אחת, לא נתת לי אותה, יש פה מסע ומתן, סיפור הוא סיפור כלכלי. לזה באה התורה ואומרת, לא, זה לא רק סיפור כלכלי, יש פה סיפור שנכנס כבר אל התחום של איסורי האישות, כבר אחרי הרוסין יש פה איסור אישות, היינו, הדבר הראשון שאפשר להגיד, התורה לוקחת את ההבחנה הזאת ומי לראות את האירוסין, רק בתור אירוע שכל מה שיש בו זה התחייבות עתידית, כמו שאנחנו עושים היום, כן? בעתיד נתחתן, ואם לא, אז שברת את ההתחייבות, בואו נראה מה זה אומר השבירה של ההתחייבות, אבל לא יותר מזה, לקבוע אותה כאירוע שהוא אירוע מאוד מאוד טעון ומשמעותי, כבר עכשיו בעצם מתקבע קשר האישות במובן השולל שלו, במובן של איסורי ניוף שחלים מכאן ואילך.
זה מקור מרכזי בתורה, אליו צריך להוסיף עוד שני מקורות. העניין הזה של יוצא המלחמה, שם אנחנו רואים שמי אשר הרס אישה ולא לקחה, מי אשר נטע כרם ולא חיללו, מי אשר בנה בית ולא חנכו, הוא שב מן המלחמה. אז הנה יש לנו פה עוד עניין, האירוסים קשורים למצב שכבר יש ביניהם קשר, הקשר עוד לא התממש. כי אמרנו בתורה אירוסין זה מציאות שעדיין יש בתולין, זאת אומרת לא היה קשר אישות, יש פה התחייבות מסוג אחר שהיא לא קשר אישות, וכיוון שכך נוצר פה איזה קשר אבל הוא לא התממש, והמימוש שלו זה הניסויים. זאת אומרת אפשר להגיד לפי התורה אירוסין זה כמו לטעת את הכרם, זה הזריעה, וניסויים זה כמו החילול של הכרם, התחלת ההשתמשות בו, שזה הניסויים, זה ההוצאה אל הפועל. אנחנו רואים הקבלה לזה גם בכללות, בכללות יש הקבלה לזה, אישה תהרס ואיש אחר ישכוון, אז בתור כללה כמובן. אז זה בעצם חוזר לזה שיש פה איזה נקודת מעבר, יש פה נקודת מעבר מאוד משמעותית, שהיא בעצם לקחה את המערכת הזאת של אירוסים ונישואים ואמרה, זה שני שלבים משמעותיים, זה לא רק הכרזה על זה שנתחתן ואז יום החתונה, אלא זה חתונה שמתחלקת לשניים. החלק הראשון לפי התורה, העניין שלו, יצירת קשר לא ממומש. יש כבר קשר ביניהם מבחינת איסור על העולם, האיסור קיים במלוא תוקפו, אבל הוא לא התממש. למה? עובדה שזה נערה בתולה מאורסה. והוא עומד וממתין עד ההתממשות שלו, שזה ההתממשות ברגע הנישואים, החיים המשותפים. עוד מקור אחרון שצריך להזכיר, לא בתורה אלא במקרא, זה כמובן המקור המפורסם מהושע. שמה יש את הפסוקים של והרסתיך לי לעולם, ביום הוא תקרי אישי ולא תקרי עוד בעלי, והרסתיך לי לעולם, והוא גם מעורר שיש משהו שבעצם לקח את הקשר האירוסין, ומציג אותו בתור איזה קשר מאוד טהור. שם הושע מתאר את הסכסוך בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא במושגים של איש ואישה, וכשהוא מתאר את התיקון של לעתיד לבוא, יש איזה מציאות של והרסתיך לי לעולם. המשמעות הפשוטה שלו, הכוונה לעולם ולא כמו עכשיו, שהקשר בינינו ניתק. אבל זה שמשמש בביטוי של והרסתיך לי לעולם, כאילו עניין האירוסים פה תופס איזשהו משמעות מאוד מאוד טהורה ומיוחדת. אז באמת, עד כאן רקע בתורה. אני מסכם ואומר, התורה לקחה את המערכת הכפולה הזאת שקיימת ממעלה, והנקודה העיקרית היא שהיא התאינה מאוד את אירוע האירוסין כאירוע מאוד משמעותי, שהתוכן שלו הוא זה שכן נוצר קשר, שהקשר הוא קשר מחייב במובן הזה שהחילול שלו משמעו ניוף, משמעו חילול הקודש, ומצד שני הוא עוד לא מתממש, לא חיים בפועל ביחד. זה הפעולה של קידושין ושל נישואים. את ההבנה הזאת אפשר ללכת איתה הלאה ולראות לאורה את האפשרות להבין באמת את כל מעשה, את כל מעשה הקידושין, ואת ההבחנה בין קידושין, בין מסכת קידושין לבין מסכת כתובות. שכחתי, שנייה אחת, רציתי להביא את הרמב״ם. הרמב״ם בהלכה שבה הוא פותח את הלכות אישות, אז הוא באמת מסכם את הדברים כך. קודם מתן תורה היה אדם פוגע אישה בשוק, אם רצה הוא והיא ליסה אותה, מכניסה לביתו ובעלה בינו לבין עצמו ותהיה לו לאישה. כיוון שניתנה תורה, הצטוו ישראל שאם ירצה איש לישא אישה, יקנה אותה תחילה בפני עדים, ואחר כך תהיה לו לאישה שנאמר כי ייקח איש אישה ובא אליה. אז מה אומר פה הרמב״ם? משהו שכמעט בדיבור של היום היינו כמעט אומרים להפך. מה אומר? לפני מתן תורה הקשר היה קשר טבעי. איש פוגע אישה בשוק, אומר תגידי את רוצה שנתחתן? אומרת לו כן. אז הם הולכים הביתה ומתייחדים, ומאותו רגע היא נעשית לו לאישה. התורה, מה היא חידשה? מלאכותיות. התורה אמרה, זה לא עובד ככה. צריך להקדים לאירוע הטבעי, שהוא האירוע של המפגש בין איש אישה והרצון ההדדי להתקשר ביחד, צריך להקדים אירוע מלאכותי שיש לו שני היבטים. היבט ראשון, היותו אירוע משפטי קנייני, לא אירוע, האירוע המשפטי המאפיין הייחודי שלו זה העובדה שהוא לא טבעי. הטבעי זה הדיבור ביניהם.
זה כמו שהיום, כן? זוגות, כאילו בוא נגור ביחד. זה פעולה שהיא פשוט קורית מתוך רצף החיים. האירוע המשפטי אומר לא, בוא נעשה משהו שמגדיר את הקשר. איזו פעולה שלפניה אנחנו שני אנשים זרים, מדברים ביניהם, עם מלא תוכניות, אבל הכל באוויר. האירוע, ברגע שאחרי זה אנחנו כבר מאוחדים ומחוברים. זה הדבר הראשון. כל התורה היא מלאכותית. מה זה? כל התורה היא מלאכותית לפי זה. מה זאת אומרת? שבכל מקום שהייתה טבעיות, התורה באה וחידשה איזשהו מתווך, איזשהו מעשה שהוא עטיבי. לא תמיד אתה חייב לראות את זה ככה, זה שאלה איך לראות. זה, בהרבה מקומות אתה יכול לראות את דברי תורה כמכוונים את הטבעיות למקום נכון. גם פה. פה אני מסכים, זה מה שאני טוען פה. אני אומר שאני לא חייב להגיד שזה הכרחי בכל התורה כולה. את המצוות כולן אתה יכול לבחון על פי שאלה כזאת. באיזה מקום זה בא להיות משהו שחורג מהמציאות הטבעית? אתה יכול להגיד שמקומות אחרים זה בא לכוון את המציאות הטבעית. לעסוק בתוכה, למשל, איסור ניוף. אתה יכול להגיד, רגע, איסור ניוף הוא פעולה... אני לא יודע לענות על שחיטה, כי זה... אין לי שפה לזה בכלל, אני לא מבין שום דבר שם. אבל אם ניקח איסור ניוף, אתה יכול להגיד, האם הוא לא טבעי, כי האדם רוצה לנוף והתורה אומרת לו לא, או זה הכוונת הטבעיות. זאת אומרת, יש מקום באדם טוב, מתכוון, מעודן, שהוא מקום של אינטימיות ושל קשר, של נאמנות, והתורה אומרת, זה המקום שצריך לחזק אותו וצריך לשלול מקום אחר. את הרבה דברים אתה יכול להבין אותם דווקא כמדברים בתוך שפת החיים ומבקשים לכוון אותה בתוכה, ולא כפעולה שכל העניין שלה הוא כאילו יציאה מסדר החיים ועשיית משהו שהוא במופגן יוצא מחוץ על זה. עכשיו, מצוות שאנחנו יודעים, מבינים את השפה הפנימית שלהם, יותר קל לנו לנסות לעלות על דעתנו. יש פשוט עולם שלם של מצוות. אמרת שחיטה, קורבנות, שפשוט אין לי בכלל שפה בשביל להבין את זה. זה מה שאנחנו קוראים חוקים. אני לא יודע אם להגיד זה זר לחיים, לא זר לחיים. כאילו, הייתי יכול להבין תיאורטית שאולי יש פה איזו תפיסה שככה החיות של הבעל חיים יוצאת יותר טוב, נכנסת יותר טוב, לא יודע. אז אין לי, אני לא יכול להביע דעה על כל המצוות שמלכתחילה, מצוות שחוקים מבחינתי. אבל במצוות שהם משפטים, אני יכול להבין את ההסבר שלהם, אני יכול לראות הבדל, והרמב״ם כאן אומר, זה הנקודה. הנקודה בקידושין זה ממש לעשות אירוע, שאירוע שעניין שלו הוא המלאכותיות. המילה מלאכותית היא מילה לא טובה פה, כי באמת המילה המדויקת היא מילה משפטית. משפטי כאירוע שעניין שלו זה אותה נקודה כנקודה משמעותית, ונוסיף לזה גם עוד מרכיב נוסף שנמצא פה, והוא חלק מזה שזה משפטי, זה המרכיב החברתי במובן הזה של עדים. יקנה אותה תחילה בפני עדים. זאת אומרת, יש פה אירוע קנייני משפטי. שתיים, הוא אירוע פומבי, מעצם, לא בכלל מעצם היותו אירוע משפטי, אבל כחלק מהיותו אירוע משפטי, הוא אירוע פומבי, הוא צריך להיות בפני אנשים נוספים, וזה אירוע של להגדיר. הנה, לפני כן, סתם דיברנו, עכשיו אנחנו מקושרים בקשר של קידושין, עכשיו בוא נעשה את מה שהיינו עושים לפני מתן תורה, נלך לגור ולחיות ביחד. אז זה בעצם הנקודה שהרמב״ם מחדש כאן, ועכשיו השאלה היא באמת, התקדמנו עוד צעד, בסדר? אני אסכם מה עשינו עד כאן. צעד ראשון, רצינו להצביע על כך שהעובדה התאינה מאוד את אירוע האירוסין כאירוע משמעותי. בשלב השני, לפי תיאורו של הרמב״ם, שיש לו בעיניי סיכום מאוד ממצא של מסכת קידושין, איך מתאפיין, מה עושים באירוע הזה של קידושין, דבר שהתורה לא פרשה אותו, עושים פעולה משפטית קניינית. והיא זאתי שעושה את ההבדל בין זה לבין האירוע שנקרא נישואים, שהנישואים זה האירוע של תחילת החיים המשותפים בפועל. עכשיו, השאלה, מה המשמעות של ההבחנה הזאת, ולזה אני רוצה להציע שתי הבנות. מה המשמעות של העובדה ש... אני אסכם עכשיו, אני אציג את השאלה כך. מה המשמעות של העובדה שלפני מימוש החיים בפועל, דרך החיים המשותפים, שזה הניסויים, צריך שיקדם לו אירוע שכל עניינו הוא אותו פעולה משפטית, קניינית, חברתית, שהיא לא קיימת בשפת החיים כשלעצמה, במובן של בוא פשוט נחיה ביחד, אלא לא, בוא נעשה פעולה. שתהיה קידושין והיא תגדיר את הקשר בינינו, שזה כל מה שעסקנו בו עכשיו, בצורה מאוד רחבה וארוכה. אז הטענה הראשונה שאני ארצה לטעון, שהיא לדעתי טענה נכונה במרחב דומיננטי של הסוגיות, ואני אקדים, אני הייתה ארצה לטעון שתי טענות, אחת שהיא לדעתי דומיננטית במרחב גדול של סוגיות, ואחר כך אני רוצה להראות כמה סוגיות שלא מתיישבות עם הטענה הזאת ומציגות בפנינו אופציה נוספת.
מי שירצה לשמוע עוד, עוד דעה נוספת, בעיניי אני מאוד מזדהה איתו, אז אנחנו מזמן אחרי זה להיכנס לשיעור של שחר, כי הוא חידש עוד, עוד הבנה, מה היחס בין שני החלקים האלה, לאור היבטים נוספים שאני לא אעלה אותם, אעלה אותם כאן. אז מה התובנה הראשונה? התובנה הראשונה, שאם יש משהו שאפשר לומר על ההבחנה בין קידושין לנישואין, שמסכת קידושין עסוקה לפרטי פרוטות, לפרטי פרטים בפרוצדורה. מה הפעולה שבעזרתה עושים קידושין, שלפניה היינו במצב אפס, שני אנשים זרים, ואחריה יש מצב שנקרא קידושין. מסכת קידושין איננה עוסקת כמעט, בפחות לא בצורה מרוכזת, בתוצאות של האירוע הזה. מה קרה בעקבות האירוע הזה? אנחנו יודעים דבר אחד ברור שקרה ועומד כל הזמן ברקע, כיוון שאישה מקודשת לאיש, היא עכשיו נאסרת על כל העולם. זאת אומרת, ואם מישהו אחר יציע לה קידושין ואפילו יתסכים, זה חסר תוקף, זה לא משנה כי היא כבר מקודשת למישהו. גם על האיש חל שינוי מעמד, הוא נאסר בכל קרובותיה. זאת אומרת, מרגע זה הוא לא יוכל לשאת את אמא או את ביתה לעולם, אפילו אם היא תמות. הוא לא יוכל לשאת את אחותה כל עוד היא בחיים, אפילו אם הם יתגרשו. היא יכולה לשאת את אחותה רק אם היא נפטרת מן העולם. זה האיסור של האיש בקרובותיה של אישה. זה מבחינה הלכתית בשורה התחתונה הנפקמינות העיקריות. אני אומר בסוגריים, יש עוד נפקמינה שקשורה, פגשתם אותה בלימוד, שקשורה באכילה בתרומה, לא נתעסק בה כרגע, אבל זה באופן עקרוני, זאת אומרת, יש פה בעיקר משהו שהוא נגטיבי, שלילה, איסור כלפי העולם, ואין עיסוק ברחב בדבר הזה. במה עסקנו כל החורף? עסקנו בפעולה. מהי הפעולה שבעזרתה אפשר להגיד שקרה הנס? קודם היה לא מקודשת, עכשיו היא מקודשת, ועסקנו בה ממש בפרטי פרטי פרטים, שיש שלוש אפשרויות איך לעשות את הדבר הזה, וכל אחד את מה האפשרויות, מה היא כוללת, ומה קורה אם האפשרות לא נעשתה באופן שלם, היא לא ידעה בדיוק, הוא אמר לה 50, אבל היא לא הייתה בטוחה שזה באמת שווה 50, אם זה בפרוטה או זה במנה, ומה קורה אם הוא נותן לה את הכסף ככה, או נותן לה את הכסף ככה, זאת מסכת קידושין, כל כולה היא מסכת שעוסקת באיך עושים את הדבר הזה, את הבום הזה שנקרא קידושין. באים למסכת כתובות ואומרים, אוקיי, עשיתי קידושין, תודה. עכשיו אני רוצה ללכת לצעד הבא. זה הגיע הזמן לעשות ניסויים. בוא נקרא, נפתח את מסכת כתובות, נלמד את חלק ב' של האירוע. תשובה לא תמצאו. מסכת כתובות עוסקת בעריכות רבה בנושא מרכזי אחד. מהי מערכת החובות ההדדית בין איש לאישה בעקבות הניסויים? היינו במה שלא היה בקידושין, בתוצאות. מה קורה ברגע שאחרי? איש ואישה נשואים, הוא חייב לה שאירה כסותה ועונתה ועוד טק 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 עשרה דברים ברשימה שהרמב"ם מונה. היא מחויבת לו מציאתה, מעשה ידיה וכו' וכו', מה הוא חייב לו, מה היא חייבת לו, מה הם התנאים של הכתובה, מה הוא חייב לילדים שלה, מה קורה אם הוא נפטר, מה קורה אם היא נפטרת וכו' וכו'. מסכת כתובות עוסקת הרבה בתוצאות, היא לא עוסקת בצורה מפורשת בכלל בפרוצדורה, היא מזכירה בדרך אגב שיש דבר כזה שנקרא חופה. זה מוזכר כמה פעמים במסכת שיש אירוע כזה, בלי שיהיה תיאור בשום מקום מסודר, מה זה האירוע הזה? באמת זה הוביל לזה שכשהראשונים באו ודנו באיך עושים חופה, הם לא מצאו חומר. כשהם באו לדון מה עושים קידושין, הם מצאו חומר. מסכת קידושין, אנחנו למדנו את החומר הזה עכשיו בצורה מפורטת, ואחרי כל מה שלמדנו בסוף זה מאוד מאוד ברור מה עושים. יש אירוע אחד בחופה, אני יכול להגיד לכם, לא מקודשת, לא מקודשת, אופ, מקודשת. האם אני יכול להגיד לכם אותו דבר על הניסויים בחופה? אני לא יכול להגיד לכם. בגלל שכשהראשונים באו למצוא איך עושים חופה, הם לא מצאו תשובה מסודרת בגמרא, והתחלקו בסך הכל יש איזה 10-15 שיטות, אם אני לוקח את כל הניואנסים בראשונים, היינו בערך חופה באנציקלופדיה תלמודית, למה זה בדיוק החופה? מה זה האירוע הראשון בסדר הדברים שנקרא חופה? מה שאנחנו עושים היום. שבע. מה? לא, שבע ברכות זה כבר מתקדם מאוד. מה האירוע הראשון בתור מה שעושים היום? האינומה, שולחים להוריד את האינומה זה כבר חופה לשיטת התוספות. מי שמסיים, מי שלמד סוגיית חופה, צריך כאיש ההלכה, ללכת לחופה של חבר שלו וכל שנייה להגיד עכשיו חופה לפי זה, עכשיו חופה לפי זה. קידושין לא יהיה לו ספק, קידושין יש אירוע אחד, אין עליו חולק, בשנייה שאתה בא, תעברה מיד ליד, היא מקודשת. לגבי חופה זה מתחיל מהורדת האינומה, ממשיך בכניסה אל החופה,
ממשיך בהליכה לחדר האיחוד, בשהות בתוך חדר האיחוד, ונגמר בעצם רק בבית שלהם, כי לפי חלק מהדרכים אפילו חדר האיחוד עצמו לא בטוח, כי יכול להיות שזה קשור לעוד היבטים נוספים, איחוד, מביאה לביתו, השיטות הן שיטות מאוד רבות, וזה לא במקרה, כי באמת המסכת כתובות לא עסוקה בפרוצדורה, כי הפרוצדורה לא כל כך חשובה. מה שחשוב זה התוכן. קידושין פרוצדורה, אירוע משפטי שאנחנו חייבים בדיוק לקלוע לאיך הוא נעשה. נישואין, התוכן שבא בעקבות הדבר הזה. אני רוצה בעצם לומר שלפי הדבר הזה אפשר לומר שמה היחס בין קידושין לנישואין. שקידושין עניינם הוא ההתמקדות באירוע שהוא חלקיק של שנייה. ושלפניו הקשר בינו לבינה זה אפס, ואחריו הקשר בינו לבינה זה מאה. הקשר ביניהם כבר הושלם והתמלא. מה הוכחה? אם הם ירצו לפרק אותו, הם צריכים גט רגיל לחלוטין. אין שום פער מבחינת הזה, הקשר הוא מלא, אבל הוא מלא בתיאוריה. הוא מתבטא בעיקר במה שאנחנו מברכים תחת החופה, אשר אסר לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. יש הכל ואין כלום. זה האירוע של קידושין. אותו אירוע שאוניברסלי של הכנה והכרזה לקראת החופה, התורה ואחרי זה חכמים, מגדירים אותו בתור אירוע שהעניין שלו זה מין לייצר איזה מין נקודה בזמן שהיא הכל וכלום ביחד. פעולה משפטית שהיא הכל וכלום ביחד. אחר כך, פעולת הנישואין בהקשר הזה, זה בעצם פעולה שהיא בדיוק הפוכה. היא רק תוכן. משהו שאפשר לקרוא לו הוויה. אולי עכשיו אני אתקדם ואני ארצה בעצם לומר כזה דבר. שפעולה משפטית משמשת אותנו כאן כדי ליצור קדושה. ושיש קשר בין השתיים. בין פעולה משפטית לפעולה של קדושה. בשתיהם הנקודה היא היציאה מהעולם. כי פעולה משפטית היא יציאה מהעולם במובן הזה שאני מדבר איתך, מדבר איתך, אבל עכשיו שחותמים פה זה אירוע שאנחנו מבינים שהוא קליק, שעושה את ההבדל. ובזה אנחנו חורגים מהשטף של הדיבור, כן? שאני נמצא עכשיו עם מישהו ואני אומר לי, תביא לי קצת מהארטיק שלך, ואני נותן, לא עושים קניין, זה תנועת חיים טבעית. שעושים אירוע קנייני, אומרים, טוב, דיבורים, דיבורים, בוא נעשה עכשיו איזה אירוע שמקבע איתי העניין. זאת, אני יוצא כרגע משטף החיים ועושה פעולה שאומרת, אוקיי, עד עכשיו דיבורים, הנה אירוע יוצר, אירוע מכונן. הפעולה המשפטית פה משמשת אותנו כדי לייצר את אותה מציאות שנקראת קדושה. באמת גם שנכנסים, נראים את העולם של ערכין בבית המקדש, יש לו דמיון בהקשר הזה. הוא משתמש בכלים האלה של קניין, כי בהקדשה אתה עושה את אותה פעולה. אתה מעביר בין מצב 0 למצב 1. זה הפעולה שהיא פעולת ההקדשה. בשונה ממנה נישואין, היא פעולת ההוויה. פעולת ההוויה משמעה משהו שהוא זורם אל תוך החיים, משהו שמשתלב בתוכם, שבאמת לא בנוי דווקא לאיזה אירוע מוגדר, אלא על המעבר המדורג ממצב שהם לא חיים ביחד, למצב שהם בפועל חיים ביחד. ואיך עושים את הדבר הזה? החל מההתלבשות לחתונה, דרך השמחה של החתונה ושבע ברכות, והמשך בחדר האיחוד, המשך בבית, וכל אחד מהתחנות האלה זה עוד תחנה בהתקשרות המשותפת שלהם. זאת אומרת, אם אני עכשיו אגיד לכם סתם, כהרס מוסגרת, אתם רואים טקס חופה, טקס ניסויים מה שנקרא, אתם רואים פה שני סוגים של אירועים. אירוע אחד הוא אירוע שאפשר לקרוא לו המפץ הגדול. זה אירוע הקידושין. הוא אומר, הרי את מקודשת ונותן לה את הטבעת, הכל זה הכנות ותפאורה בשביל חלקיק השנייה. חלקיק השנייה של מעבר הטבעת מיד ליד, הופך אותם בבת אחת מזרים למקודשים אחד לשני בצורה שלמה ומוחלטת, שיש פה הכל ואין פה כלום. זה אירוע אחד במובן הזה, לכן תמיד אני אומר לזוגות, מי שנותן יד כבר אחרי הקידושין, מפקיע את כל מה ש... את כל התוכן כאן, כי כל העניין אחרי הקידושין, זה באמת הבנה שיש פה קשר שהוא הכל, אבל הוא קיים ברובד הקדושה, כי רובד הקדושה הוא עוד לא התממש. על התשתית של רובד הקדושה, אחר כך מכאן זורם הנהר הגדול של ההוויה. ההוויה זה לממש את אותה נקודת מפץ גדול בתוך התרחשות שהיא כבר לא משפטית. היא כבר באמת משתמשת בכלי החיים בעצמם.
החופה בתור בית, חדר האיחוד בתור ההפרדה שלהם מן החברה, הכניסה הביתה וההתקשרות שלהם באישות בתור המימוש של הקשר. זה עולם שלם של הוויה שזורם מתוך נקודת הקדושה. אם עכשיו אני אסכם מה אמרתי עד עכשיו, אני אגיד ככה. השימוש באירוע המשפטי הוא בעצם דרך כדי לעצב משהו שהרעיון שלו הוא יצירת קדושה. והעניין בקדושה הוא היותה חורגת מן העולם. היא לא מימוש, היא דווקא קדם מימוש. כל העניין שלה הוא ליצור קשר, שהעניין שלה הוא קשר תיאורטי. אם אני עכשיו אפליק ואלך כבר לעולם רוחני, קשר נשמות אני אגיד. משהו שהוא לא קודם למימוש, הרי עכשיו הם יכולים ללכת כל אחד לקצה אחר של העולם, וזה לא משנה שום דבר. כן? מסכת גיטין מתחילה בקביעה היא שאישה שלח בעלה למדינת הים. הם בכלל לא גרים ביחד. אבל הקשר ביניהם הוא קשר שלא תלוי במימוש. הוא קשור בעצם ההכרעה שלהם להתקשר. בתור שכזה הוא קיים ברובד שחורג מהיש. ועל התשתית של אותו רובד של קדושה, אחר כך נוזרם מזה הרובד של הניסוי. קראתי לו עכשיו הוויה, זה לא מילה שנמצאת בגמרא דווקא. אבל התממשות והוצאה אל הפועל. מה זה? כן, אוקיי, יכול להיות. אז אני רק אגיד שבעצם מה שאני רציתי עכשיו לטעון על התשתית של מה שהתורה חידשה, ששני השלבים האלה, אירוע הקידושין הוא אירוע מאוד משמעותי שיש לו משמעות של איסור, בעצם עיצבו פה חכמים, כאילו עכשיו יש לי ניסוח אחר. תשאלו, מה עשינו כל החורף הזה? עסקנו בלי סוף זמן באיך עושים את החלקיק שנייה הזה. תשובה כן, כי זה המפץ הגדול. כאילו, הנקודה בקידושין הוא בדיוק להבין כמה האירוע הזה הוא אירוע, שהאירוע הוא העניין, לא התוצאות שלו. אין תוצאות כל כך, אין הרבה מה לדבר על התוצאות. הוויה, אבל זאת המילה. מה זה? הוויה. אז יעירו על זה, לכן אני משתמש פה בהוויה, כמו שאסף ציין בפירוש של עד גורדון. אני מתכוון הוויה במובן של ההבחנה בין פעולה שהיא חורגת משפת החיים לפעולה שנמצאת בתוך שפת החיים. בלשון של הגמרא, הוויה משמעה הניגוד לגיטין, הם מתהווים כנעשים איש ואישה. אני כאילו משתמש כאן הוויה, כוונתי להגיד שאם אני משווה קידושין לנישואין, קידושין המוקד הוא בפרוצדורה, ונישואין המוקד הוא בחיים בפועל. זהו כוונתי. אז זה ההצעה הראשונה. יש שלוש סוגיות, או נכון, יותר נכון שתיים, שהן מתפצלות לשלוש, שיוצרות לי בעיה עם כל הטיעון הזה. הראשון הוא סוגיית חופה קונה. נכון? זה מחלוקת, אבל רבונה והבאי שסוברים שחופה קונה, לכאורה מערערים את כל המבנה הזה, כי אין אפשר לקחת את הפעולה שאני קראתי לה פעולת הוויה, שוב בשפה לא מדויקת כאן, אבל כרגע נתפס על המילה הזאת, ולכאורה זה מקבע שלדעתם אפשר לעשות גם קידושין עם הפעולה הזאת. סוגיה שנייה, האישה נקנית בשלושה דרכים, בכסף, שטר וביה. רגע, אם העניין שקידושין יהיו פעולה שקודמת למימוש הקשר, אז כאן יש לנו מימוש הקשר בקידושין עצמה. הרי לכאורה זה המימוש, המימוש שאיש ואישה מתייחדים, והנה כאן. זאת אומרת, אם העניין בקידושין היה שיהיה פה אירוע קדושתי שהוא קודם למימוש, הייתי מצפה שהוא באמת יהיה אירוע קנייני. כסף או שטר, שבאמת עכשיו אני מבין אותו, כי דרך קניין אני יוצר קדושה, ונגיד, רגע, את המימוש תדחו לאחר כך, לשלב הניסויים. באמת אני חייב להגיד שזה באמת לא, זה צורם עם פשט תורה. כי בתורה כתוב, נערה בתולה מאורסה, ומשם אפשר בהחלט להבין שהעניין באירוסין הוא שיש פה קשר שלא התממש. אין, אז זה לא סתירה, כי אפשר להגיד, אם תהיה נטלה בתורה מאורסה, שלא שאירוסין בהכרח מגדיר, אלא אם זה המצב, אז ההלכות הן כאלו וכאלו, אבל זה עדיין צורם קצת, כי באמת נראה מפשט תורה שהעניין באירוסין הוא אם מימוש הקשר, מאשר הרס אישה ולא לקחה, אבל לא הרי כבר לקח אותה. אז גם כהקשר של ביה, עכשיו תראו, זה מאוד מורכב הסיפור עם ביה, באמת רב בדף י' ב' עמוד ב', היה מלכה מי שהיה מקדש בביה. זה נראה לו מעשה פריצות, כאילו בעצם זה קצת נראה כמו לפני מתן תורה, מישהו פוגש איזה מישהו, מתחתן, יאללה, נתחתן, ישר חי אישות. לא, זה לא עובד ככה, אירוסין זה בדיוק לעשות, לעדן את העניין, לייצר קשר מקדמי, שאז חי אישות שהם יבואו באמת מתוך עידון, מתוך צמיחה, מתוך בניית הקשר. אז, אבל זה מצד אחד, אבל מצד שני דווקא
הרמב״ם מציין שהכסף הוא מדברי סופרים, וביה מדברי תורה, והגמרא בסוגיה הראשונה, מה שהרב ישי הולך לדבר, לא יודע אם על זה, אבל בין היתר מציין, כולו צורך ביה נינו, דווקא מעמידה את קשר, את קידושי ביה, בתור קידושין מרכזיים, אולי הכי מרכזיים. זה לא מתיישב עם מה שאמרתי, מה? אז אתה מדברת על קידושי הביה, מדברת על הביה בתוך הקשר. אבל שאתה אומר, יש לך אישה נקנית בכסף שטר וביה, כאילו, אז למה, או למה אומרים, למה הולכים אחר לשם ביה? כי כאילו ביה הופכת להיות העניין. כסף ושטר זה רק, כאילו, מה יצא לפי המשפט הזה? באמת ביה זה הסיפור העיקרי של קידושין. כסף ושטר זה עוד אופציה, זה מה שיוצא מכאן. כאילו, אם אתה רוצה, אז יש לך אופציה לא לממש מיד את הקשר, אלא לעשות איזו פעולה מקדמית. אבל באמת זה אופציה, זה לא משהו שהוא הכרח. לפי מה שאני תיארתי, הייתי מצפה שזה לא יהיה ככה. שיהיה הכרח לעשות פעולה מקדמית, שלא תהיה אישות. אני חושב שהדברים עוד יותר קשים, או הכי קשים, בתוך הסוגיה של ביה. כי בתוך הסוגיה של ביה יש שתי שיטות, אירוסין עושה או נישואים עושה. זה הבדל מאוד משמעותי, כי מי שאומר אירוסין עושה, יצר לי רק חצי בעיה. הבעיה שתיארתי עד עכשיו. איך יכול להיות שעושים אירוסין על ידי אישות? אבל מי שאומר ביה נישואים עושה, מה הוא בעצם אומר? שיש אופציה לא לעשות אירוסין בכלל, נכון? מי שמחליט לקדש את אשתו בביה, אז הוא עושה אירוסין ונישואים בפעם אחת. הוא בכלל לא חייב לעשות, זאת אומרת, כל מה שאני אמרתי שיש פה שני שלבים, לא, שני שלבים זה אופציונלי, פה יש שלב אחד בלבד. מה? כתוב שצריך לעשות שתי ביות, לא? לא, מי שאמר ביה נישואים עושה, לא. מי שאמר ביה אירוסין עושה, אז עכשיו השאלה, איך הוא יעשה את הנישואים? האם הוא יכול לעשות את זה בביה נוספת, או שכיוון שכבר עשה אירוסין בביה, הוא לא יכול לעשות נישואים בביה, הוא צריך לעשות נישואים בדרך אחרת. אבל מנדה אמר ביה נישואים עושה, בעצם אומר שמי שהחליט לקדש את אשתו בביה, אז בעצם אין לו בכלל שני שלבים. אז במובן הזה, זה מאוד מערער את... את כל המערכת, אני אגיד באמת, לפי, בצורה הכי קיצונית, לפי שיטת ביה נישואים עושה. לפי שמן דאמר ביה נישואים עושה, יוצא שבכלל אין צורך לעשות אירוסין. כל העניין שהתורה דיברה עליו, על מאורסת מול נשואה, הוא שוב פעם, הוא עניין אופציונלי. יש גם אפשרות כזאת, אבל היא לא אפשרות הכרחית. אז זה כבר אי אפשר להגיד שזה משהו שהוא הכרחי לקשר. גם לפי השיטה של אירוסין עושה, אמנם יש... כן, בהכרח שני שלבים, כן, מנד אמר, ביה אירוסין עושה, אומר, לא, אירוסין ונישואים, תמיד יש. אין אופציה של אירוסין ונישואים. אגב, אותה מחלוקת קיימת בראשונים, לגבי מנד אמר, חופה קונה. חופה קונה ונישואים עושה, או כחופה קונה ואירוסין עושה? זה מחלוקת שפשוט נובעת מהסוגיה שמה. אז לכן אני לא אעסוק בה בנפרד. אבל שוב אני אומר, יש לי שתי אופציות. אחת, בכלל אופציה שלא צריך לעשות אירוסין. ואופציה שנייה שצריך לעשות אירוסין, שתמיד יש שני שלבים, אבל השלב הראשון לא חייב להיות שלב בלי מימוש, הוא יכול להיות שלב עם מימוש. לאור הדבר הזה אני חייב להציע, אם ככה, אופציה נוספת. אז אם ככה, מה העניין? מה העניין במסכת קידושין? מה העניין באירוסין? אם לא נגיד שמדובר פה בפעולה שהיא פעולה שחורגת מתוך שקודמת למימוש. ואני חושב שעל כוחנו, לאור האופציה הזאת, נצטרך לומר כך. שהנקודה העיקרית היא לא זה שקיים אירוע מקדמי שהוא קודם למימוש, אלא שיש התייחסות מאוד חדה ומדויקת אל אותו אירוע שמבדיל בין זנות לבין קדושה. ושזאת הנקודה, שהיחס בין קידושין לנישואים הוא שנישואים קשורים במערכת החיים המשותפת, שהגמרא אומרת מה נפקמינה של נישואים, ליורשה להתעמלה להפר נדריה. ליורשה להתעמלה להפר נדריה קשור בעובדה שאנחנו מנהלים בית ביחד, והניהול של הבית המשותף הוא נובעות ממנו כל מיני תוצאות. אחת מהתוצאות זה גם קשר האישות וכולי, לא, אומרת התורה. הסיפור הזה של קשר האישות הוא נקודה מאוד מאוד קריטית, כי קשר האישות תמיד עומד על המתח שבין טומאה לקדושה, בצורתו השלילית הוא טומאה, הוא זנות, ובהקשר אחר הוא ניוף, בצורתו התאורה והראויה הוא קדושה, הוא ייחוד, הוא ודבק באשתו והיו לבשר אחד.
ובהקשר הזה בעצם אפשר לאור זה לחזור ולפרש את התורה שהנקודה היא אחרת. לא פעולה בהכרח מקדמית שהיא קודמת למימוש, כי הנה יש לנו אופציה לממש כבר בשלב הקידושין. אבל הנקודה שבה אנחנו אומרים רגע, נקודת המעבר בין היעדר הקשר ליצירת הקשר בהקשר של אישות היא נקודה שעליה אנחנו מבקשים לשים את הדגש כאירוע שאותו צריך לקבע בשפת המשפט שהיא בעצם שפת הקדושה. ושזה מה שאנחנו אומרים, וזה נכון גם למה דבר נישואים עושה. אז אם אתה אומר ביה נישואים עושה, אז מה זה כל מסכת קידושין? תשובה, מסכת קידושין היא מסכת שאומרת, האירוע הזה שבו אתם עוברים מזרים שקשר האישות ביניהם הוא אסור, לאיש ואישה שקשר האישות ביניהם הוא מצווה, הוא אירוע שצריך למקד את נקודת המעבר שבו מהלפני ואלה אחרי, ולעסוק בו כאירוע שמאוד מאוד מגדיר רגע אחד אחרי זה, הקשר ביניכם הוא קדושה, ומצד שני, ביחס לקשר הזה רלוונטי לומר לא תינף, כי כל איש אחר שייכנס לתוך הקשר הזה ייצור טומאה וניוף, שזה איסור מעשרת הדיברות. אז אני חושב שכך נצטרך לומר, שהנקודה כאן היא אירוע הקידושין כמתייחס אל אותו, אל אותה נקודה של יצירת הקשר, עכשיו אני אגיד את זה בהקשר נוסף, בהקשר האלוקי שלו. מה ההבדל הגדול בין איסורי העריות שנמצאים בקשר קידושין של איש ואישה לבין שאר כל המערכת? ששאר כל המערכת היא מערכת שבין האיש לבין האישה, והמערכת של העריות היא לא מערכת שבין האיש לבין האישה, היא מערכת שבינם לבין הקדוש ברוך הוא. בחוקי חמורבי כתוב, אישה נאפה, בעלה מוכן לקבל כופר על הניוף, בסדר, זו החלטה שלו, היא בגדה בו, היא פגעה בו, אם הוא מוכן לוותר על הפגיעה, בסדר. בתורה זה בכלל לא דין בו, מי שואל אותו בכלל? זה לא קשור, זה לא פגיעה בו. זה פגיעה בקדוש ברוך הוא, פגיעה בעם, זה עמידה מול הקדוש ברוך הוא, זה בכלל לא עמידה מול הקשר בינו לבינה. בהקשר הזה הייתי אומר שהפרדת הקידושין, יכול להיות שמשמעם לומר, היבט האישות הוא לא מתחיל בינך לבינה, כקשר של רצה הוא והיא, כמו שאומר הרמב״ם. זאת אומרת, עד עכשיו לא רצינו, בוא נדבר, יש הסכמה, הכל בסדר. קשר האישות קשור לזה שנכנסים, שיש פה שלושה שותפים, כמו שאמר הרב בני. ובהבחנה של שלושת השותפים, היא זו שעושה את ההבחנה בין קשר בתומעה לבין קשר בקדושה. באמת לא תלוי, הרי אם באמת הקשר האישות היה זכות של הבעל כלפי אשתו, אז מה היה קורה אם הוא היה אומר, טוב, אני עכשיו רוצה לתת את הזכות הזאת לחבר שלי לערב אחד. זה היה בסדר? כן, זה זכות שלו. אבל זה לא זכות שלו, זה משהו אלוקי שלא תלוי בו ובא בכלל. זה הלכה שנובעת מעצם העניין, והיא זאת שמקבעת את העניין. אני חושב שברמב״ם זה מאוד מאוד חד, כי מבחינת של הרמב״ם הוא חוזר על הנקודה הזאת. יצירת מערכת הקדושה בישראל, כמערכת שמבינה את השימוש ביצר הזה, כיצר שמכוון אל נקודת הקודש, ונקודה שהיא עומדת מול הקדוש ברוך הוא ומול האלוקי, ולא רק בקשר שבין איש לאישה. ולכן במובן הזה פעולת הקידושין היא אותה פעולה שעושה את ההבחנה. לכן זה יכול להיות גם על ידי, זה יכול להיות גם על ידי אישות. אין בעיה, הנקודה העיקרית היא הידיעה שהאישות הזאת היא אישות שמקבעת. עד עכשיו היינו זרים, ומאותו רגע ואילך ממילא יש בינינו קשר של אישות שהוא זה שקובע את העניין. ולמה דמר נישואים עושה, זה גם ממילא גורף את צד הנישואים. אבל זה בעצם ההבחנה שיש בין בין אלו על פי זה. אז אני אסכם ונתקדם עוד צעד אחד הלאה. מה רציתי לומר עד עכשיו? שלב ראשון אמרנו, יש פה מערכת, עכשיו השאלה איזה תוכן נותנים לה. עד מתי יש לי? כן? אופס, חשבתי שיש לי עוד מן. אז עוד טיפה. השלב השני, הניסיון להציג, ואני חושב שזה עדיין תקף, למרות מה ששללתי בסוף. בסך הכל מסכת קידושין בפועל ככה היא בנויה. היא בנויה על אירוע מקדמי שהוא לא מתיישם, ואחר כך היישום בפועל. שלב שישי לומר, כיוון שיש אופציה שזה כן יהיה היישום, אז צריך להגיד שמדובר פה על הבחנת קשר האישות משאר כל ההיבטים. את זה אני רוצה לסיים בדברי הזוהר. הזוהר יש לו הבחנה רחבה שיש לה הרבה מאוד היבטים בין קדושה לברכה. קדושה משמעה כל מקום שיש פה עיסוק במה שחורג מהעולם, במה שלא נמצא בתוך החיים אלא נוגע במה שחורג מהחיים.
ברכה זה השפע שזורם אל תוך החיים בעצמם. אחד מהדוגמאות של הזוהר לקדושה וברכה זה טקס הנישואים. כי בטקס הנישואים יש קדושה וברכה. מה זה הקדושה? קידושין. ומה זה הברכה? שבע הברכות. אז בעצם אפשר להגיד שנקודת הקדושה זה לגעת בזה שהקשר בין האיש לאישה הוא לא רק שייך למרחב החיים בפועל. זה המובן של החריגה. חריגה כלפי המשפטי קשורה לחריגה כלפי הקדושתי. הנקודה שהתקשרות ואיש ואישה היא לא משהו שנשאר ביניהם, באיזה קטע של רצה הוא והיא והדיבור שביניהם, אלא נוגע בהרבה היבטים שחורגים מההווה שלהם. נוגעים בחברה, נוגעים במחויבות העקרונית ונוגעים בקודש, בנקודת הקודש, בנקודת האלוקי. לכן בעיניי שברגע מעבר הטבעת הוא לא זמן של כוונות, הוא הבנה שיש פה התקשרות שהיא חורגת מההווה של האיש והאישה אל משהו שהוא בנקודת הקודש. אבל מתוך נקודת הקודש אחר כך נשפע שפע הברכה, והברכה זה שפע שבתוך החיים. זה ההתממשות שבתוך החיים עצמם, וזה באמת קשור לשבע הברכות שבאות אחר כך, ולכל מערכת הנישואים, שהיא כן הקשר שבין האיש לאישה, מתוך נקודת הקודש שחורגת מהחיים, בא השפע שנכנס אל תוך החיים בעצמם, ומתבטא בתוך כל מערכת ההדדית שנוצרת ביניהם, בתוך המציאות של הנישואים. אז למעשה יוצא שאם מצד החיים בפועל הייתם אומרים, מה למדנו קידושין? בואו למד כתובות. כתובות עוסק בחיים בפועל. פה עסקנו חורף שלם באיך עושים איזה אירוע שנגמר בחלקיק שנייה. אבל התשובה שאם אתם מדברים על המהות, הרי שיצירת נקודת הקודש נמצאת דווקא פה. אחר כך כתובות זה כבר הוצאה אל הפועל, וזה בבחינת אידך זיל גמור.